סוואג זה... סוואג זה... זה מגניבות, זה עכשוויות, זה משהו שהוא אין. תכלס, אין מה להסביר. או שיש לך סוואג, או שאין לך סוואג. אני יותר סוואג ממך. לא. זה מה שאתה עושה. דרך חיים להביא את עצמך עד הסוף. ואיך שאתה עושה. בואו נתחיל. הסוואגרס חיים ברשת, בסנאפצ'אט, באינסטגרם, ביוטיוב וגם במיוזיקלי. היום יש לי כמעט 200,000 עוקבים. הם מצלמים, כותבים, עורכים, רוקדים. בוקר טוב אינטרנט. ויש להם את זה. קוראים להם הסוואגרס, 5 כוכבי רשת בני 16 שמתאחדים יחד לחבורה כדי להקים ערוץ יוטיוב משותף. אז תכירו את הסוואגרס. אני לא מאמינה שזה הולך לקרות. הולך להיות לנו ממש חבורה. חבורה שתעשה הכל כדי להצליח. מרגיש מטורף, מרגיש כאילו זה מתחיל, משהו מתחיל. יש לי צוץ. תראו, אנה. מחר יהיה יום, תזכרו את המילים שלי, שהולך לשנות לכם את החיים. הם הולכים להתאמץ. אם נצליח להוציא את מה שאנחנו רוצים להוציא מהם, לפי דעתי יש לנו פה את הדבר הבא. יואו! של שלום, שלום של שבת. להתמודד עם האגו. לא, אל תחבק אותי בכלל, זה מאוד מזלזל. תראי איך את לבושה! מה אתה רוצה? כאילו, שאלה קשור לפה. להתרגש. אני חושבת שמתפתח פה סיפור אהבה. מעניין אותי מה הם חושבים על זה שאבא שלי בכלא. הם הולכים לעוף על זה. יש שם אדרנלין באוויר. האם הם יגשימו את החלום? ויהפכו לדבר הלוהט של הקיץ.